וב' אין טלפונים. טלפונים חכמים לא לפני כיתה ה'. כיתה ג' ד' טלפונים בטוחים. זה שומר עליהם. זה מגניב ממש. וואטסאפ תכלול את כל הילדים בכיתה. או כל הבנים או כל הבנות. כמו בימי הולדת. בתחילת שנה, או שפותחים פעם ראשונה, אנחנו ילדים נתאסף כדי לחתום על אמנת כללי התנהגות בוואטסאפ. איך מדברים, מתי מדברים, ואיזה תכנים אנחנו מעלים. קבוצת וואטסאפ. צריך לזכור להיות שיהיה משגיח מבוגר, לעקוב אחרי התכנים. זה חשוב לילדים שלנו, ולא לשכוח להתחלף מדי פעם. בשביל לדבר בוואטסאפ יש עוד. נתחיל אחרי סוף הלימודים. ונסיים מתי שהורים יחליטו. אני ממליץ ב7:30. אנחנו רוצים לישון. כשאנחנו נפגשים אחר הצהריים, אנחנו משחקים ביחד. זה הכל. מפגשים חברתיים כמו בית מארח, ימי הולדת. נעשה פעילויות בלי מסכים. רוצים להיות ביחד. זה הכי כיף להיות ביחד. נכון. בבית הספר לא משתמשים בטלפונים. במהלך היום אנחנו לא נהיה זמינים בוואטסאפ. תפנו למזכירות בית הספר. שבית ספר ישתמש במסכים לצרכים לימודיים, להעשרה, לפיתוח של הילדים, וזה בלבד. אנחנו ממש ממליצים שבגיל יסודי לא יהיו רשתות חברתיות. כמו טיק טוק, סנאפצ'אט, אינסטגרם. תודה על עוד כמה שנים של ילדות.